מה אני אומר? בסוף הם יקנו. עוצרים על הבית, פורקים מהר, זן. אני פותח כבש תוך כדי תנועה. בדיוק. התבהמות, תהליך של התבהמות אנחנו עוברים פה. אף אחד לא מרגיש את זה בכלל. כנראה שפשוט אני מקדים את זמני. זה השפלה, זאת השפלה. נראה לי אחרי כל כך הרבה שנים של אינתיפאדה, אני בטוח שזה לא פעם ראשונה שדופקים להם בדלת. שבוע אחרי שאתה מקבל את הצו, אתה הולך לסוכנות נסיעות. כן. אתה עושה הזמנה בדיוק על התאריכים של המילואים, כאילו שזה שבוע לפני, ואתה משלם $50 ביטול. זה מה שזה עולה לך. $50. I just killed a man.